29 לינואר, היום התחזית הנומרולוגית. אני מאוד עייפה, אבל אני עושה את זה. אני פאקינג של מושג איך. טוב, אז בואו נתחיל. אז באופן כללי, האנרגיות היום הן מאוד מאוד אינטנס, מאוד בעוצמה. אוקיי? אנחנו מרגיש את הדברים גם או לחיובי או לשלילי, בצורה שהיא מאוד חזקה, כמו רכבת הרים כזאת. אנחנו יכולים פתאום להרגיש, פתאום, אני שונאת אותך, אבל 3 נקודות, בסדר? כזה. וגם יש תדר של מלחמתי כזה. זאת אומרת, זה יכול להיות גם מלחמות פנימיות בתוכנו, וגם מלחמה שאני פיזית משתתפת בה. זאת אומרת שאני במלחמה זה סוג של קרב, סוג של ויכוח של כאילו, גם אני צודקת, את צודקת, כאילו. המספר 2 מדבר על סוג של הרמוניה, הם רוצים את ההרמוניה, את השקט, את השיתוף פעולה, הם המשכיני השלום. אז כן, יש את התדר הזה גם של בצד החיובי של המתרס, תבחרי לא להשתתף במלחמה ולהיות משכינת שלום, או שתשתתפי במלחמה. תמיד יש לנו אופציית בחירה, אנחנו תמיד, בכל סיטואציה יש לנו אופציה איפה אנחנו בוחרות לשים את עצמנו ואיפה להיות. וגם עוד נושא שרציתי לדבר עליו, כאילו שקשור למלחמה, זה שהרבה פעמים יש לנו את המלחמות הפנימיות, ושמעתי שיעור תורה לפני כמה זמן, שהוא היה ממש ממש מדויק, ואני חושבת שהוא גם מדויק לתדר של היום. הרבה פעמים שאני חושבת איזושהי מחשבה, ואני פועלת, ואז אחרי זה אני, נגיד לא משנה איזה יכולה עם הבן זוג, בעבודה, כאילו עם חברה, ואז אני אומרת לה, ואז אני יכולת על זה אחרי זה סרטים, וואי, למה אמרתי לה ככה? הייתי צריכה להגיד א' ב', צריכה להגיד ד', כאילו יש לי כמו מבחן אמריקאי בראש, שאני בחרתי בתשובה א' להגיד, וחבל שלא בחרתי בב', או חבל שלא בחרתי בו'. אם בחרת בא' ואמרת בא', זה הכי מדויק. בורא עולם שם לך את המילים בפה, ובעצם כל מה שאני אומרת, כל מה שאני מדברת, כל מה שאני עושה, זה בורא עולם. אז אם את באת ואמרת את זה, כי זה מה שבורא עולם רצה. למה את אוכלת עכשיו סרטים? זה שאת אוכלת סרטים עכשיו, זה יצאת היצר כבר. זה כי היצר הרע כל הזמן רוצה לאכול לנו טרס עם ככה, כמו איזה דחפור. זה התפקיד שלו, זה חלק מהמהות שלו. אז פשוט כאילו להיות בחמלה כלפי עצמך. בסדר, אני אמרתי ככה, זה מצבין אותי שיש לי ככה. אבל אמרתי, זה בסדר, כאילו למה אני אשתדל להגיד אולי בצורה שהיא אחרת, או כאילו לא להיות שי עם עצמך. לסגור חופשות, אם חשבת לטוס לאיפשהו, כי אני יודעת שעכשיו יש את כל הדיבור של המלחמה באוויר עם איראן, לא אכנס לזה עכשיו, אבל כן זמן מצוין לתכנן איזשהו טיול, או לנסוע לטיול, זמן מצוין. זהו, love you amigos!